אולי אנחנו כבר שכחנו, אבל בעצם כל חוויות החיים שלנו וזיכרון הילדות שלנו, זה הצעידה לדרך שאנחנו לוקחים איתנו לאורך החיים. וזה קורה עכשיו בשנים האלה, מגיל 0 עד גיל 7, הילדים בונים ומזינים את עצמם בדברים שאנחנו אפילו לא מבינים עד לאן הם ייקחו אותם ולאן הם יובילו אותם. מה שאנחנו מנסים לעשות בבארות זה בעצם לשמר את עולם הילדות. הילדות מתאפיינת בזה שיש לה עולם חווייתי אסוציאטיבי, ובעצם אנחנו מנסים לטפח את המקום הזה כמו בחממה, לקחת את השתילים ולתת להם להשריש את השורשים ולקבל הזנה עמוקה ואיכותית של חוויות חיים, של זיכרונות של טיפוס על עצים, משחקים בטבע, דינמיקה חברתית, ואנחנו בעצם הופכים להם איזושהי חממה שמכינה אותם לחיים באופן בריא ונכון יותר, שתיתן להם צעידה לדרך בעזרת השם לרוץ לאורך שנים ארוכות עם חוויות שהם ייקחו איתם בתור מתנות חיים.